כמה מילים אנחנו נדבר עכשיו, לפני המסילת ישרים, על התאריכים. היום היה תאריך של... יש שני תאריכים חשובים. תאריך אחד היה לפני השואה, אל אבדולח היה היום. מה? תאריך של אל אבדולח זה היה היום. תזיין חשבון היה אל אבדולח. אה, אל אבדולח, כן. שנה לפני השואה. כן. אל אבדולח, ששם שרפו את החנויות של היהודים, ניפצו את הבתי הכנסיות והזכוכיות. עשו שמות בשונה ישראל. מה? עשו שמות בשונה ישראל, בתי כנסת שרפו ושרפו בספרים. יש סרטים דוקומנטריים, יד הרב, שמוצאים ספרים ושורפים. ספרי קודש כמובן. אז הלילה זה תאריך לא פחות חשוב, המבול. וגם עוד תאריך חשוב, הצהרת בלפור. אנחנו כתוב, זכור ימות עולם בינו שנו דור ודור, יש עניין תמיד לזכור את ההיסטוריה ולזכור את הנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה י' ח', לא? מה? י' ח' חשבון, לא? לא, מה? או שי"ז חשבון, י"ז חשבון, מבול. י"ז חשבון, י"ז חשבון. היום בלילה זה י"ז חשבון, וגם הצהרת בלפור היה. י"ז חשבון. צריך לזכור את זה, ואני חושב שזה קשור גם לרחל אמנו. אמנו ביקשה מהקדוש ברוך הוא. יום שלישי היה, לא? כן, תוך כמה ימים לרחל אמנו קרה הצהרת בלפור. אני מניח שה... זה לא נהיה ברגע אחת, ודאי שישבו על זה ודנו כל מיני דיונים, יכול להיות שזה התחיל ברגע של רחל אמנו או לא, אני לא יודע. אז אני רוצה פשוט להזכיר לעצמנו את הדברים האלה, להודות לקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. לא הבנו את העניין הזה מספיק. יש כאלה שצעקו על זה במקום הצהרת בלפור, הם צעקו על זה בעל פאור. הם לא רצו לראות את הגאולה בדרך הטבע, זה לא פשוט כל כך. עד היום אנחנו בצעת, כתוב בגמרא במסכת תענית, אני אוהב לצטט את הגמרא שם. חוני המעגל אומר, כתוב, בשוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים. אומר, איך אפשר לישון, איך אפשר לחלום 70 שנה? יש לכם אפשר לחלומה? כתוב, בשוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים, איך אפשר לחלום 70 שנה? אני אומר, אנחנו חולמים 70 שנה, כעת בדיוק 70 שנה לשואה. נגמר השואה בתש"ה, היום אנחנו בתש"ע. כן. אז 70 שנה חלפו מאז ואנחנו עדיין חולמים. אנחנו עוד לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רצה מאיתנו. עד ידי השואה? לא, השואה... לא, ברור... לי ברור... אני... לי זה ברור שאנחנו כאן נמצאים בתהליכים לא פשוטים בכלל. אנחנו נמצאים בעניין הזה של מצד אחד, אני מזכיר את ה... זה כמעט מהשואה, זה היה... איזה שנה זה היה, זאת אומרת, זה היה ב... ראש צדיק חטא, כמעט 80 שנה. 90 שנה. ילב דולח, כן, בחטא, צדיק חטא. כן, זה 80 שנה. חשוב, התחילה בצדיק טט. כמעט 80 שנה. זה כבר... השואה, זאת אומרת, התחיל... לפני 75 שנה זה התחיל. ילב דולח. 77 שנים. כן. לפני 77 שנים זה התחיל. מצד אחד אני רוצה להזכיר את זה, מצד שני את להודות לקדוש ברוך הוא. כנראה, אני רוצה לומר משהו לא פשוט. אלמלא הצהרת בלפור לבדה, בלי השואה אין לה ערך.
אנחנו לא באנו לארץ להבין לנו את המסר האלוקי. אפילו הרבה מרבני ישראל לא ידעו איך לאכול את זה. אלה שהיו נגד הדברים של דרך הטבע, קראו לזה בעל פאור. במקום בלפור הם קראו לזה בעל פאור. הם זלזלו בעניין הזה מאוד, קראו לזה בעל פאור. הם לא רצו לקבל ש... אבל אי אפשר היה אז לעלות אותם, הרי הבריטים פה עשו פה סרטיפיקטים, הם לא מקום... לא, זה הכל אחר כך. זה בא הכל אחר כך. זה היה בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. עוד לפני שכבשו את הארץ. לפני שהבריטים כבשו את הארץ. בשנת 17 למניינם זה היה, לא? 17 למניינם, כן. אני רוצה שנחבר את שני הדברים ביחד. היום היה יום השנה של ליל הבדולח. כן, היום 16. ובלילה... לא עובד. ובלילה זה יום השנה של בלפור. אני רואה שיש קשר בין הדברים. למה? אני רואה שיש קשר בין הדברים. מדוע יש קשר בין הדברים? אם לא הבינונו את בדרך הקלה, לצערנו היינו צריכים להבין את זה בדרך הקשה. אם לא הבינונו שצריך לעלות לארץ, בצרים, כך כותב הבן שלו, כשהוא ראה שעולים לארץ היהודים, וגם הייתה הצהרה כזאת, מצד אחד הוא בחר כשאנשים חשבו שזה יהיה, שזה כבר אחרית הימים, הוא אמר, לא לזה חיכינו 2000 שנה. ומצד שני הוא אמר, אנחנו רואים פה התחלה של התעוררות משמיים, זה כמו פקידה, יש פקידה, ופקידה הייתה פקידה ואחר כך היה יציאת מצרים. ככה הוא חשב שכל המוראות האלה הן בבחינת פקידה לעם ישראל. פקידה זה מכוון למה שהיה... כי פקוד פקדתי. כן, במצרים פקוד פקדתי. אז זאת אומרת, אני עצוב מאוד להגיע למסקנה כזאת, זאת אומרת, אלמלא... אל הבדולח, אז באמת היא ככה, נעשה חשבון, אלמלא היטלר, הרבה יהודים נשארו בגרמניה, כשהוא עלה לשלטון הצורר הרוע הזה, אז הרבה יהודים עזבו את גרמניה, זה הציל אותם. ולא רק הציל אותם, הציל אותנו גם, כי הם עלו לארץ. אני זוכר את הילדות שלי, מי היו הרופאים? כולם היו יהודי גרמניה, יהודים. מי היה? כולם היו אנשים חשובים, היו כולם אקדמאים, עיר חרדים, עירי שמיים. הם בנו חלק גדול מן הארץ, היו ביניהם גם חילונים, אבל אני מדבר גם את החלק הדתי. המורים של הבתי ספר מי היו? יהודי גרמניה, בתי ספר החרדים. מי היו המורים? יהודי גרמניה. הרשב קירש גם היה שם? חבר שהיה... לא שמעת תקופה, אבל... היה בארץ הזאת? בגרמניה כן, ודאי, פרנקפורט. ולכן אני מקשר את שני המאורעות האלה גם יחד. לצערי הרב אני מקשר אותם. זאת אומרת, הצהרת בלפור הייתה צריכה לעורר אותנו לבוא לארץ ולא באנו. השואה הביא אותנו לארץ. אל הבדולח, זה היה אחד מהדברים שאם היו מבינים את הסוד, אז לא היה כל כך הרבה יהודים נשארים בחוץ לארץ ונהרגים. אמנם היה קשה מאוד ללכת, לברוח משם, ובכל זאת היה מקומות בדרום אמריקה וכל מיני מקומות שמשהו אפשר היה כן לברוח. אפשר היה גם לברוח יותר לארץ. לפחות העשירים, מי שהיה לו 1,000 שטרלינג, לא היה צריך סרטיפיקט. 1,000 שטרלינג, אני לא יודע כמה זה היום, במושגים שלנו היום. אני יודע, זה... אז אנשים היו תרפנים, אבל... לא היו תרפנים, היו יהודים עשירים גדולים בחוץ לארץ, והם היו מחליפים את הכסף הזה ובאים לארץ, היו ניצלים. הרבה יהודים היה להם את ה-1,000 שטרלינג, זה לא כל כך הרבה. 1,000 שטרלינג, לפי החשבון שלי, זה צריך להיות בערך כמה משכורות, משכורות של 5 שנים. משהו, עומדן שלי זה עומדן של משכורת 5 שנים. אולי פחות, נגיד. 3 שטרלינג היה חודשי.
משכורת חודשית, נו, זה 300... 300 חודשים. לא, זה הרבה, זה 30 שנה כמעט. לא, אני חושב שבזמן המנדט היה שישה לירות סטרלינג היה משכורת. אז 50 חודשים. חמישים חודשים זה 4 שנים. כן, 4 שנים משכורת בערך. טוב, זה מה שרציתי לומר, שצריך לזכור את הדברים, צריך ללמוד אותם. העיקר זה שאני מקווה שהדברים האלה יילמדו, וצריכים להבין. אחד הדברים החשובים ביותר, מה שמזכיר לי השואה, זה מה שכותב הרב רבינוביץ', היה על חטאים של חוסר צניעות. כמו שכתבו מאמרים לא יפים, היהודים כתבו סיפורים וכל מיני דברים לא צנועים, שהיטלר ניצל את זה. וכשאנחנו צריכים לזכור, זה הדבר שהקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד מאוד. אני חושב שכל המאורעות שקורים בזמן האחרון זה בגלל זה, מה שקרה לנו. מפרשת שלח עד היום שחטפו את הבחורים ורצו והרגו אותם, אין לנו מנוחה. מאז. למה? ברוך אומר, קדושים תהיו, זה התפקיד שלנו. שומר גוי קדוש, מרשה את עם, עם קדוש. אמרים, יש אנשים שלא יושב קדוש, יש קדוש. אנחנו עם קדוש, וזה דבר ראשון. שמירת הפה, שמירת העיניים, שמירת הציות. לא בחינם, החודש הזה זה חודש של רחל. רחל הייתה עצמה. זו מדגשים אותה. צניעות שהייתה ברחל, טוב? אז שלושת הדברים האלה, שלושת תאריכים. רחל היה ביום שלישי, וגם מעניין, ביום שרבי נהרג היה י' ב' חשוון. באותו יום מת, לא עכשיו, הרבה קודם, זה שבנה את ירושלים, סלמון, יואל סלמון. בנה שכונות ירושלים, כאילו... אתם מחזירים לידי האויב את ארץ ישראל, אז זה היה בדיוק באותו יום שהוא פרץ לחומות, ההפך, לרכוש את עם ישראל, את ארץ ישראל לעם ישראל. אולי גם זה קשר. מה שחשוב לי, שבת היה יורסת של מתתיהו. מתתיהו החשמונאי היה בשבת, י"ד, בית ט"ו. גטו ורשה. נסגר בי"ד חשוון, אז יש כאן גם בשורות טובות וגם בשורות קשות. אני אומר, אחד משלים את השני תמיד. אם לא רואים בדרך הפשוטה, אז הקדוש ברוך הוא נותן את זה בדרך הקשה. זה מה שרציתי לתת סיכום לפני שנלמד את המסילת השערים. בוא נתחיל עכשיו את המסילת השערים.